איך, אגה? מה קורה, רמי? מה זה? מה את עושה? פסח. מה אני עושה, רמי? מה אני עושה? מה יש עוד שבועיים? הולדת שלך. לא. שלי בת. של מיקה? ממי, אתה זוכר שהן תאומות, נכון? עדיין? כן. פסח. פסח! ליל סדר, ליל סדר. בסדר, זה, לא ידעתי. אני מנסה למצוא איפה אנחנו עושים את החג. אוקיי. תקשיב, מהצד שלי משפחת אלקיים, מהצד שלך משפחת גרנות. ראש השנה, שנה שעברה עשינו אצל רבית אחותי, סוכות עשינו אצל אמא שלך, אז זה מתקזז. סוכות ב' היינו אצל אח שלך, אבל הוא לקח אותנו רק לבית כנסת ולא הכניס אותנו הביתה, אז אני לא מחשיבה לו את זה בכלל. אוקיי. שבועות היינו אצל רחל, דודה שלי, אתה זוכר? שאכלת את הגבינית ולא אהבת אותה, זרקת מהחלון ולא שמת לב שיש שם רשת? אני לא אהבתי את הגבינית. אוקיי. פסח. שנה שעברה היינו בבית מלון בגלל הניתוח של אמא שלך. עכשיו אני עובדת לפי מפתח של שקלול. ערב חג נקודה, ערב חג שני חצי נקודה. בסדר? פסח לפני שנתיים, היינו אצל אחותך, אני אחשיב לה את זה, למרות שאני הבאתי את כל הדגים, את כל הכבד קצות ואת כל הברכות, אבל אני אחשיב לה. הנה, שמה לה נקודה. בסדר? אוקיי. אוקיי. יום העצמאות, היינו אצל אח שלי, זה חצי נקודה. עכשיו אני צריכה לעשות קיזוז במשפחת ארבל, מכפר תבור למשפחת בן בג'י מירושלים. הקיזוז זה מפה. 3, 4, 5, 13, 13. כמה? לא, אין, זה תקוע, זה מבוי סתום. אני לא מצליחה למצוא, זה לא עובד. כן, אמא. מה? מתי? וואי, וואי. מה קרה? טוב. וואי, וואי. ביי, אמא. מה קרה? דודה רחל נפטרה. דודה רחל נפטרה. נפטרה? מה זה? הייתה לא כזאת מבוגרת, בריאה? מה עם ליאור וגלית? הילדים? כן. רגע. רחל נפטרה. רחל נפטרה. רחל נפטרה. היא לא פה. זה עושה את זה פה. זה 3. פה ל-13 ופה זה 12. יש! עמליה! עמליה! אצל עמליה עושים את הסדר, זה יסתדר. אצל עמליה עושים את הסדר.